כן, שמע, סך הכל הרצאה הייתה מצוינת. הקהל נהנה, אני נהניתי, מה יותר מזה? לא, לא, היה ממש טוב. סך הכל היה ממש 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 טוב. אח! אח! נחש הצף הישראלי שראיתם כעת הוא הנחש הארסי הנפוץ ביותר בישראל והאחראי העיקרי לרוב המכריע של מקרי הקשה בשל שכיחותו באזורים מיושבים. במקרה של הקשה, הדבר החשוב ביותר הוא להימנע מתזוזות מיותרות תוך קיבוע האיבר המוקש ושמירה על כל רוח, כאשר המטרה העיקרית היא עיכוב התפשטות ההרס עד להגעה לבית החולים. במקביל, הזעיקו מיד את מגן דוד אדום בטלפון 101 וקבלו הנחיות מקצועיות. במקרים של הקשות נחשים, עקיצות עקרבים, עקיצות דבורים, עכבישים וכו', שואב ההרס הינו הפתרון היחיד שהוכח באופן מדעי כיעיל בהסרת כמות חלקית של הרס. שימוש בשואב ההרס בדקות הראשונות שלאחר ההקשה מצמצם את התגובה החמורה. לצורך הפעלת המשאבה, מקמו את הכוסית מעל נקבי הקשה ולחצו קלות, פעולת השאיבה תחל באופן מיידי. במקרה של הקשת נחש עם שני נקבי הקשה, מקמו את הכוסית הרחבה ביותר מעל לשני הנקבים ובצעו שאיבה במקביל. אם הכוסית אינה מכסה את שני הנקבים, בצעו שאיבה מנקב אחד באמצעות הכוסית הקטנה והחליפו בנקבי הקשה כל 2 עד 3 דקות במשך 15 דקות. שימוש בכוסית הקטנה יעשה במקרים של הקשה עם נקב בודד או במקרה שהאיבר אינו מאפשר שאיבה אופטימלית באמצעות הכוסית הגדולה, אצבע למשל. בכדי להחזיר את המשאבה למצבה הראשוני, לחצו על שתי נקודות האחיזה שבצידי המשאבה, תוך כדי דחיפת זרוע המשאבה פנימה עד לנעילתה. מומלץ למקם את הערכה במקום ידוע לכל, כגון מעל המקרר שבבית או בתיק הטיולים, ולתרגל מספר פעמים את הפעלת המשאבה. שימו לב, הקשות והקיצות על ידי בעלי חיים ארסיים הן מצבי חירום רפואיים. בלא טיפול מיומן ומתוזמן היטב, הן עלולות להסתיים בתחלואה ניכרת ואף במוות. השימוש בשואב ההרס הוא אמצעי עזרה ראשונה בלבד, ואינו מהווה תחליף לטיפול רפואי. בכל מקרה של הקשה, יש לפנות את הנפגע לקבלת טיפול רפואי בבית חולים סמוך.